צ'אט, כבר הרבה זמן לא שאלנו לכם שאלה. תכתבו בצ'אט מה כאילו הסקין האהוב עליכם וגם מה הסקין הכי טוב שיש לכם. אצלי הסקין הכי אהוב, אני אגיד לכם מה שאני אני שם את הסקין הכי אהוב עליי. כאילו, מה שאני לובש זה לא כל כך בדיוק, אני אוהב גם מאוד אותה. אתה יודע שהתחיל המשחק? איתן, נראה לי מצאנו את אהבת חייך ואת אהבת חיי שלי. די, מה אני ציומה? הסקיניות. וואו, רגע, די. אל תזוז, תסתכל על הדבר הזה, להגיע. איו. טוב, די. אנחנו רוצים להתעלם סרטון. ועמוס, מה אתנו כאילו? למה כל הטריירדים הם כאילו רק עומדים? לא, הוא נגר. כי הוא נגר. כי הוא נגר. די, לא הבנתי כלום ממה שאמרת. כי הוא נגר. הוא נגר, אז הוא נגר. נגר הוא זה נגר. נגר זה נגר. טוב, איך הפנת אותם. מה זה? אתה רוצה לעשות איתי ענייני? יאללה. שמתם לב שהמפה של זה בצורה קצירה, כאילו הפינה זה בצורה קצירה. אם ידעתם את זה לפנינו, לפני שאמרתי את זה עכשיו, תכתבו בתגובות ידעתם או לא ידעתם. ברו, יא ברוסקי. פה במקום הזה זה מקום עצום ואין פה הרבה לוט. אני אגיד את זה. נפלתי על נשק גרוע. אין לי נשק אפילו. ועמוס. קיבלתי SMG אהוב עליי. די, צר לי לומר לך שאני 1 HP ואין לי לוט בכלל. בואו נלך לקבור את איתן בפורטנייט. איזה ילד. RPG נודב. אין לך עדיין נשק? שיט. הלו איתן? די, מה? אין לי לוט. מצאתי שוטגן, אבל גרוע. מצאת לפחות נשק. זה עוד שוטגן, אפילו יותר טוב. אבל הנה הנפילה בפיסטול הכי גרוע במשחק. לפרוץ סתם, אנשים. די, סוף סוף מצאתי לוט. שלוש אנשים.
מת! גם עוד אחד מת. שיט! לא, גיא, לא אמרו לי לצאת! אבל לא היית... איתן! לא נתת לי לצאת, טוב בוא חבר'ה, נדבר כאן אנחנו מסיימים את הסרטון שלנו. הסרטון היה 42 דקות, מקווה שהיה לכם כיף, אז אנחנו נתראה בסרטון הבא, ביי.